הרב יעקב עדס שליטה השם יאריך שנותיו בנעימים שבא לחזק אותנו לכבוד דוד מלכה משיחה ושיאתה נשמעיה נשמע ממנו דברי אלוקים חיים למה אני הגעתי לכאן הלילה הזה אז אני אספר לכם סיפור שבשביל זה הרב אלדד ביקשתי לבוא ומאוד חשוב לדעת את הדברים שנאמר זה דברים שבדרך כלל לא רגילים לומר אבל מפני הצורך הגדול לצערנו הגדול אנשי המיסיון של הנצרות עם האשמם ביד הציחן הם אחרי פטירתו של הרב כדורי הם ראו מה שקרה בשבועות האחרונים לפני פטירתו סיפר לי אריה דריק שנסענו עם המנוח זיכרונו לברכה מהבית חולים לישיבת נחלת יצחק בליל הפטירה שבשבועות האחרונים בכל הטלוויזיות בכדור הארץ דהיינו בשבועות האחרונים מאז קבל משטף שלו מכבד כשהוא היה חולה פרסמו ניסים ונפלאות היו עושים תוכניות נותנים לאנשים לעלות לשידור אנשים בארצות שלהם בברזיל, בארגנטינה, במקסיקו, בפנמה, בצרפת, באמריקה, באנגליה, ברוסיה אנשים עולים ומספרים ניסים ונפלאות שקרו להם עם הרב כדורי במשך עשרות רבות של שנים הוא קיבל המוני אנשים ביום בין בין קיבל בפועל בין על ידי המכתבים היו מגיעים שם סיפר לי אלי מזרחי קיבלתי אותו עכשיו שהיינו בדרך בנסיעה היה מגיע לשם לפעמים 10,000 מכתבים ביום כמה פעמים שהגיע כל העולם והלכו המיסיון זה הפריע להם מאוד מה הם עשו המציאו עלילת שקר עלילת דם שחס וחלילה כאילו הוא האמין באותו האיש עם אחשמו ויאבד זכרו ואז עכשיו אני רוצה לגלות דבר שבעצם זה אומר לכם שמה שאני אומר עכשיו זה סוד גדול אני לא אומר את זה בבדיחה אני לא אדם סתם אומר על דברים של סודות מה שאני אומר עכשיו הוא סוד גדול מאוד והיה אפשר שלא אגלה אותו בלי נדר לעולם לשום מישהו כמעט לשום מישהו אבל בגלל העוולה שלהם אני נאלץ לגלות את זה וזה דברים שקיבלתי אותם מהרב כדורי אני בזכות האבא שלי והסבא שלי והאבא של הסבא שלי זכיתי שמועות קרב אותי סיפר לי הבן שלו רבי דוד כמה שהוא היה היה לו הכרת הטוב לסבא שלי שהוא גם למד אצל הסבא שלי וגם הוא עזר להכניס אותו בישיבת פורת יוסף על כל פנים כדי לעשות ניסים ונפלאות צריך הרבה דברים אבל אפילו אם אדם עושה את כל הדברים שבאמת על ידיהם הוא יכול לעשות ניסים ונפלאות למעלה מהטבע הוא קדוש עליון, הוא עוסק בתורה מה לי רב כדורי, העיקר תלוי בהתמדה בתורה וטהרת המחשבה אבל יש מחסום לכל אור גדול מאוד עלול להיות מחסום לדוגמה לדעת את סודות הקבלה אז העיקר צריך להיזהר מכל עניינים של פריצות כמו שכתוב בפסוק אומרים את זה בתחנון בנוסח של הספרדים סוד זה פסוק בתהילים סוד השם ליראיו ובריתו להודיעם על ידי שמירת הברית זוכים לסודות הקליפות של חס וחלילה פריצות זה מחסום מסודות הקבלה האדם רוצה לדעת סודות הקבלה ייזהר מאוד בקדושה לניסים והנפלאות מה המחסום שחוסם אז בואו נסתכל מי היו עושים את הניסים והנפלאות בדורות הקדמונים הנביאים מתי נפסקה הנבואה כתוב בגמרא במסכת יומא דף ט עמוד ב ועוד מקומות שחגי זכריה ומלאכי שהם היו בתחילת בית שני הם היו הנביאים האחרונים אומר הגר"א בביאור הגר"א לספר סדר עולם אומר הגר"א למה אז נפסקה הנבואה כתוב בגמרא במסכת יומא דף ס"ט שאנשי הכנסת הגדולה ביטלו את היצר הרע של עבודה זרה יחד עם זה בטל הנבואה זה הולך זה לעומת זה שבטל היצר הרע של עבודה זרה יחד עם זה בטל הנבואה אבל אף על פי שבטל הנבואה נשאר רוח הקודש והרבה ניסים ונפלאות שקשורים לזה מי הקליפה שמכניסה את זה? הנצרות אם אדם רוצה לזכות לעשות ניסים ונפלאות הוא צריך להילחם בנצרות אבל שלא יבינו אותנו לא נכון לא הכוונה להילחם בבן אדם מסוים לא הכוונה להזיק לבן אדם מסוים הכוונה על הדת כמו שאנחנו אומרים בתפילה יכירו וידעו כל יושבי תבל שכל העולם ידע שהנצרות זה שקר זה בלוף, זה תועבה, זה
זה מגעיל, זה כמה שאדם יותר מתפלל על זה, עושה פעולות רוחניות לדבר הזה, זה הנותן את הכוח לניסים ונפלאות. ואיפה אנחנו רואים את זה בתפילה? יש לנו ברכת על הצדיקים ועל החסידים. מי עושה את הניסים ונפלאות? השם יתברך, אבל הוא עושה אותם בדרך כלל על ידי הצדיקים, כמו בפרשת שבוע, פרשת שלח, קריאת ים סוף, על ידי מי זה נעשה? השם יתברך, אבל דרך מי? דרך משה רבנו. ולכן שזה קרה, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת להשם. איפה יש לנו תפילה על הצדיקים ב-18, ברכת על הצדיקים ועל החסידים וכו'. מה יש לפני זה, איזה ברכה? מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם במהרה בימינו. על מי תקנו את הברכה הזאת? אומרת הגמרא שתקנו את זה משרבו המינים. מי זה המינים? אומר ספר האשכול. ספר האשכול זה חמים של הרייבת שאנחנו מכירים ברמב"ם. אומר ספר האשכול, הכוונה לנצרות. כל פעם שאדם מתפלל ב-18 למינים ולמלשינים אל תהיי תקווה, בכל הזדים כרגע יובדו, בכל אויביך בכל שונאיך מהרה יקרתו, ומלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניע במהרה בימינו. ברוך אתה השם שובר אויבי ומכניע מינים, יכוון שתתבטל הדת של הנצרות מן העולם. הרב יצחק כדורי זכר צדיק וקדוש לברכה היה עושה פעולות גדולות ונפלאות בדרך הטבע ולמעלה מדרך הטבע, להוריד את הכוח של הנצרות, להוריד את הכוח של הנצרות, וזה היה משורשי הכוח שלו לעשות ניסים ונפלאות. לא מספיק רק זה, צריך הרבה דברים, צריך המון קדושה, המון תורה, המון מצוות, המון תפילות, אבל כדי לסלק את הקליפה שמפריעה למופתים צריך להילחם בנצרות. אז איך בדיוק דווקא עליו הם הלכו להעמיד כזה שקר? למה? כתוב בספרים שכשבאים לשקר חס וחלילה נגד צדיקי העולם, אז מהשמיים מגלגלים שבמה משקרים? דווקא בדבר שהצדיק היה הכי מושלם, דווקא בזה משקרים. כמו אצל משה רבנו, מה אמר קורח ועדתו? ומדוע תתנסו על קהל השם? ומה התורה מידע? והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. אין מישהו בדרגת ענבה כמוהו בכל כדור הארץ. ועליו מה אומרים? מדוע תתנסו על קהל השם? מה אנחנו רואים? במה שאדם מושלם שבמושלם, על זה הבאים ומדברים נגד. אז לכן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו. אז לכן דווקא אצל הרב כדורי זיכרונו לברכה, שכל כך הרבה בחיים הוא לחם מלחמות עולם נוראות מאוד לבטל את הכוח של הנצרות, דווקא לכן הם ימצאו עליו כזה עלילה. אבל למה הם בחרו בו? כיוון שהם ידעו את הכוח של הפרסום של הגוסים שלו בכל העולם. זכירו בשנת תש"ע להוציא את ספר קדושת יצחק, הכתב יד שהוא השאיר בענייני הקבלה מעשית, עבר פחות מחודשיים משהוצאנו את זה, הגיעו מהטלוויזיה הראשית של רוסיה של 200 מיליון צופים לבוא לבקש לעשות על זה איזה כתבה. אנחנו אמרנו להם, תשמעו, אין לנו עניין ללמד את רוסיה קבלה מעשית. אם הכתבה תיתנו לנו ללמד יהדות, ויש שם מיליוני יהודים שלא יודעים שום דבר ביהדות, כלום, שום קשר, אז גם נדבר על הספר, ומה שאתם רוצים, רק גם תדברו על הספר הזה, תיתנו לנו לצלם עמוד, ושירו את הספר, איך זה נראה מבפנים, וכך. עד רוסיה בפחות מחודשיים, כל העולם ידע מהמופתים, בזכות מה הוא זכה לזה? הרבה דברים, התורה והקדושה והתפילה והמצוות והעזרה למסכנים, אבל גם המלחמה בנצרות. אז כל אחד ואחד שרוצה, וכולנו רוצים לזכות לכוחות העתידים, למה? גם אחד אומר בשמן זכנור, אנחנו רוצים להתמיד בתורה. אם אדם יש לו כוחות העתידים, אז הוא יכול להתמיד הרבה יותר, מספיק לו פחות לישון, פחות לאכול, הוא יכול גם להבין יותר את התורה. גדולי ישראל זכו לתורה בדרגות על טבעיות. החזון איש כותב לדוגמה על ספר הרמב"ם, היד החזקה, שכולל כל דיני התורה.
התורה ב-14 חלקים, אומר הרבי, זה כוח על טבעי, אי אפשר בכוחות טבעיים לחבר כזה חיבור. כל גדולי ישראל היה להם כוחות על טבעיים, כל אחד כפול שיעור הדילי, שבזה הם זכו להגדלות עצמה בתורה. אז כולנו רוצים להיות קדושים, להיות תלמידי חכמים כמה שיותר, אז כמה שאיך זוכים לכוחות על טבעיים, הרבה דברים, אבל גם לזכור, כל פעם שמתפללים ברכת למינים ולמנשילים על תקווה ב-18, לחבר חזק, שהדת של הנצרות תתבטל מן העולם. כשסיפר לי רבי דוד כדורי שיחיה עד בצער גדול, עד העגלה שעשו באינטרנט, המיסיון, כאילו הרב כדורי חס וחלילה מה שהם אמרו, אמרתי לו, אתה תראה, הוא ביקש לי אם אני יכול לדבר נגד זה, אמרתי לו, אני בלי נרצה את ההזדמנות מתי לדבר, מצאנו את זה הלילה, אבל אתה תראה שהוא עוד ינקום בהם חזק מאוד, ומה הייתה המקמה אולי, מה שכמה חודשים אחרי זה, האפיפיור הגיש התפטרות, אני אומר לכם מתוך ידיעה, הוא הפסיק להאמין בנצרות, אחד הדברים הראשונים שהוא עשה כשהוא התפטר, אותו האפיפיור הקודם, לא של היום, זה שלפני שנים אחדות, היה ממש לפני שנים אחדות, הוא פנה לארגון שעושה ברית מילה לזקנים, כי למול תינוק, כל מוהל יודע, אבל זה כאלה 80 וכמה, צריך מומחים גדולים, זה ממש ניתוח. אז זה הדבר הראשון שהוא עשה כשהוא התפטר, הוא פשוט הפסיק להאמין בנצרות, והתחיל להאמין ביהדות. כמובן שהיה מוגבל, מה לומר ברבים שלא יהרגו אותו, כשהם פרסמו את זה שהוא התפטר, אצלהם הם הוציאו הודעה, זה מסיבות בריאותיות, אבל כשהוא אמר את זה בנאום לרבים בפני רבבות, באיזה תאריך הוא בחר? י"ד באדר, פורים. ומה הוא אמר? הוא מתפטר כי הוא הולך לעשות דברים יותר טובים, ודי למבין. אז כל פעם אנחנו שזכינו כולנו להיוולד כיהודים, להיות יהודים, אז אנחנו צריכים לשמח בחלקנו ולהיות דבוקים בהשם ובאח בתורה.